פרק למד גימל. וידבר אדוני אל משה, לך עליהם מזה אתה והעם אשר העלית מארץ מצרים, אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב למור, לזרעך את תננה. ושלחתי לפניך מלאך, וגרשתי את הכנעני האמורי והחיתי והפריזי, החיווי והיבוסי, אל ארץ זבת חלב ודבש, כי לא אעלה בקרבך, כי עם כשעורף אתה, פן אכלך בדרך. וישמע העם את הדבר הרע הזה, ויתאבלו, ולא שתו איש עדיו עליו. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל בני ישראל, אתם עם כשעורף, רגע אחד, אעלה בקרבך וכליתיך, ועתה הורד עדיך מעליך, ואדע מה אעשה לך. ויתנצלו בני ישראל את עדים מהר חורב, ומשה ייקח את האוהל, ונטלו מחוץ למחנה הרחק מן המחנה, וקרא לו אוהל מועד, והיה, כל מבקש אדוני יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. והיה, כשקצת משה אל האוהל, יקומו כל העם וניצבו איש פתח אוהלו. והביטו אחרי משה עד בואו האוהלה, והיה, כבוא משה האוהלה, ירד עמוד הענן, ועמד פתח האוהל, ודיבר עם משה, וראה כל העם את עמוד הענן, עומד פתח האוהל, וקם כל העם והשתחוו איש פתח אהלו. ודיבר אדוני אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו, ושב אל המחנה, ומשרתו יהושע בן נון נער, לא ימיש מתוך האוהל. ויאמר משה אל אדוני, ראה, אתה אומר אלי, העל את העם הזה, ואתה לא הודעתני את אשר תשלח עמי, ואתה אמרת ידעתיך ושם, וגם מצאת חן בעיני, ואתה, אם נא מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את דרכיך, ואדעך למען אמצא חן בעיניך, וראה כי עמך הגוי הזה. ויאמר, פני ילכו והניחותי לך. ויאמר אליו, אם אין פניך הולכים, אל תעלנו מזה. ובמה יוודע אפוא, כי מצאתי חן בעיניך, אני ועמך, הלא בלכתך עמנו, ונפלינו אני ועמך, מכל העם אשר על פני האדמה. ויאמר אדוני אל משה, גם את הדבר הזה אשר דיברת אעשה, כי מצאת חן בעיני, ואדעך בשם. ויאמר, הראני נא את כבודך. ויאמר, אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם אדוני לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. ויאמר, לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני האדם וחי. ויאמר אדוני, הנה מקום איתי, וניצבת על הצור, והיה, בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי כפי עליך עד עוברי. והסירותי את כפי, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו.